אקולוגיסט. אוקיי, אז אנחנו בראונד השני, אין אקולוגיסט, מה זה? אקולוגיסט עם האקס? עם האקס? סבבה. כן, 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 קח את זה, קח את זה. למה? מה זה לכם עושה? בראונד השני, עושים עליהם רעש, קדימה, תבנה להם, עושים רעש ישר. רעש? נו. איפה הם? קדימה, תעשה רעש. תבנה, נו, אלה. תבנה, תבנה אבל. פאק, נו. תעזור לי, הפלתי אחד. פאק, לא הפלתי אחד. אחד כאן אני בזד. הרגתי. גם, יש לי דברים בשבילנו. יש לי חרב אתה צריך ריג'ן? לא, יש לי. אוקיי, יש לי דברים להביא לך. אתה שרוף. נשרף. מה זה? אני לא יודע מה זה, אתה יכול לבדוק לי? זה השיקוי הזה. שנייה. כך, יש לי 2 כאלה. כן, 2. או שזה ריג'ן, לא זה. לא. בוא, זרקתי לך. יש לי גם אחר. איפה אתה? נו. אצלנו באי. כך. תגידי מה זה השיקוי המוזר הזה. הוא שם באי, נראה לי. וקח דברים. תגידי מה זה השיקוי המוזר הזה. אני לא מכיר אותו. איפה? הוא באי שלהם. נתת? איפה? אז קח את זה. זה אותו דבר. אני לא יודע איזה זה. זה לא ריג'ן. זה אילינג. זה כמו ריג'ן. אוקיי. אז קח שיהיה לך אחד. יש לי גם ריג'ן. טוב, בוא נבנה. פאק, עוד שנייה נפלתי. שנייה, חכה דקה. אני רק... אל תבנה עוד. רגע. יכולים לקפוץ לשם. רגע. יש לי שרפלס אחד, יפה. יאללה, יש לך צ'סט בבי שלי? לא אכפת לי איזה. לא, אין לי צ'ספליט. יאללה, קופצים. אוקיי, אין פה כלום, יאללה, אתה בא? יאללה, בוא. חכה לי. שים ריג'ן? קרב, אני בקרב. בא. אני הורג אותו. הוא מת נראה לי. לא, לא מת. אוקיי, הוא שם ריג'ן. הלפ. אוקיי. הוא פה. פאק, יש לי לאגים. הנה הוא, אני הורג אותו. אתה הורג אותו? מתת? לא, אני חי. אתה הורג אותו? לא, כן, הרגתי. יש לי דברים. אוקיי, יש לי צ'ספליט להביא לך. יופי. קח. אתה צריך ריג'ן? לא, יש לי. יש. יאללה, לוקחים את זה, אנחנו עטים היחידים, אנחנו לוקחים את זה. יאללה. זה עטים. חכה, יש כאן... הוא שלי, אל תיפול. הרגת? איפה האחרון? כן, חבר'ה, זה נראה כנראה הולך להיות שלנו. זה רק טים אחד או שזה מישהו? זה מישהו אחד? יופי. בוא נסיים את זה, דניאל. מישהו אחד. לא משנה. הנה אני רואה אותו. טוב, זה שלך? בוא איתי במקרה. חכה לי. אני רוצה לצלם את זה. עזוב, אני הורג אותו. אני כאן לידך. הרגתי אותו. יאללה. אז זה הכל היום חברים, מקווה שנהנתם. סאב לייק. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.